בואו נדבר על שאילתות פנימיות ב-SQL. אנחנו הולכים לדבר בשיעור הזה על 3 שימושים מאוד נפוצים שזה מגיע לשאילתות פנימיות. כמובן שיש עוד שימושים, אבל אנחנו נדבר על 3 שימושים הבסיסיים ביותר, המרכזיים ביותר והנפוצים ביותר שחשוב להכיר, בייחוד אם אתם רק עכשיו לומדים להשתמש בשפת SQL. אז נתחיל עם הרעיון של שאילתה פנימית. מה זה אומר שאילתה פנימית? שאילתה פנימית זה בעצם לקחת שאילתה מסוימת ב-SQL ולדחוף אותה לתוך שאילתה אחרת. זאת אומרת, אנחנו הולכים להשתמש בשאילתה בתוך שאילתה, במובן מסוים. וכדי להבין איך הדבר הזה בא לידי ביטוי, אנחנו באמת צריכים לגעת בדוגמה, וכדי להדגים את מה שאני רוצה להדגים, אני אציג לכם מסד נתונים שפיתחתי, שנקרא Food Critic, מבקר מסעדות, וכאן יש לנו בעצם 3 טבלאות שצריך להכיר. אז הטבלה הראשונה היא טבלת המבקרים, אז בואו ממש נסתכל עליה, נעשה סלק כוכבית From Critic. יש לנו כאן את שרדר, את לוקאץ', את אסף גרנית ואת מיכל אנסקי. יש לנו כאן את המסעדות שלנו, אתם מבינים שאתם רואים מסד נתונים יחסית קומפקטי, רק כדי להדגיש את הנקודות. יש לנו כאן את נאפיס, הרצל 2, ברילוצ'ה, הגראז', יש לנו כאן את עזרא ובנה ועזרא ניצנז ופיש. יש לנו כאן בעצם את המסד נתונים הזה. כמובן שלכל מבקר ולכל מסעדה יש את המספר סידורי שלה עם שם, וספציפית למסעדה יש גם איזושהי קטגוריה. עכשיו בוויזיט יש לי כאן בעצם טבלה שמקשרת בין הקריטיק לרסטורנט, אבל בצורה קצת מתוחכמת. זאת אומרת, יש לנו כאן את המספר מבקר, יש לנו את התאריך שבו הוא ביקר במסעדה מסוימת, את הביקורת שהוא נתן עליה, את הדירוג בין 1 ל-10, ועל איזה מסעדה מדובר. וחשוב לציין שהמפתח הראשי כאן זה השילוב של השדות של המספר מבקר והתאריך. זאת אומרת, המגבלה של המסד נתונים הזה באופן שהוא בנוי, זה שכל מבקר יכול לבקר מסעדה אחת בכל יום, אבל הוא יכול לבקר את אותה מסעדה מספר פעמים בהזדמנויות שונות, ולתת לה דירוגים כמובן כרצונו, והוא לא יכול לבקר 2 מסעדות בו זמנית. אז זה מה שבעצם בא לידי ביטוי בכך שיש לנו כאן את השדה של מספר מסעדה. אז זה המסד נתונים שלנו. עכשיו בואו נדבר על שאילתות פנימיות. הדוגמה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה זו דוגמה של רשימה. שאילתה פנימית שהיא בעצם רשימה. והמשימה שאני רוצה לשים על השולחן זה את המבקרים. אני רוצה לחפש איזה מבקרים בעצם מעולם לא הביאו דירוג נמוך מ5. זה מה שאני רוצה לחפש. איזה מבקרים מעולם לא הביאו דירוג נמוך מ5 לאיזושהי מסעדה. כדי לבצע את המשימה הזאת, אנחנו צריכים להשתמש בטכניקה שנקראת רשימה שחורה, ואנחנו מבצעים אותה על ידי מה שנקרא שאילתה פנימית. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. בשלב הראשון, אני רוצה לבוא ולחפש בעצם בקרב המבקרים שלי, האם הם מקיימים איזשהו תנאי מסוים, ולכן אני אעשה פה סלקט כוכבית From Critic, ואני אעשה פה C, וזה בעצם יהיה כל המבקרים שלי באשר הם. עכשיו אותם אני רוצה לסנן. עכשיו שימו לב מה המשימה. המשימה היא בעצם לדעת מי מעולם לא הביא דירוג נמוך מ5. אז אני רוצה לעשות פה שאילתה פנימית שבודקת מי כן הביא דירוג יותר נמוך מ5. אז select from visit. ובוויזיט אני רוצה לבוא ולשאול איפה הדירוגים שלי הם דווקא, יש פה רייטינג, דווקא נמוכים מ5. אז אם נעשה פה עכשיו סלקט כוכבית, אנחנו נגלה את כל המקרים שבהם היה דירוג נמוך מ5 על ידי איזשהו מבקר. את המבקרים האלה אני לא רוצה לראות. לכן אני רוצה לשים כאן רשימה של מספרי מבקרים, זה בעצם הרשימה הזאת, היא רשימה שחורה שאני לא רוצה לראות, ואני אומר, אני רוצה שהמספר מבקר שלי, שנמצא בשאילתה החיצונית, יהיה not in הרשימה הפנימית שאנחנו רואים כאן. וזה בעצם השאילתה שלי. אז אני עכשיו מריץ את הדבר הזה, ואני מקבל כאן את מיכל אנסקי ואת אסף גרנית, שהם לא ברשימה של מי שדירג בהזדמנות מסוימת, מסעדה מסוימת בדירוג שהוא נמוך מ5. אז זה מה שאנחנו בעצם רואים כאן, שאילתה פנימית שהיא בעצם רשימה שחורה. גם עשיתי על זה שיעור נוסף בערוץ היוטיוב שלי על רשימה שחורה באופן ספציפי, אתם מוזמנים לחפש את השיעור הזה גם שם. אז זה שימוש ראשון, שימוש של שאילתה פנימית כרשימה, במקרה שלנו רשימה שחורה, שבאמצעותה אני מסנן את השאילתה החיצונית שלי. בשלב הבא, אני רוצה לדבר איתכם על שימוש נוסף בשאילתה פנימית, שאני קורא לו חיפוש ושליפה, או באנגלית lookup, פשוט חיפוש בטבלה אחרת ושליפה של המידע הזה לתוך הטבלה שלי. והמשימה עכשיו תהיה מהם מספרי ושמות המבקרים שביקרו ביותר מ3 מסעדות שונות. מהם מספרי ושמות המבקרים שביקרו ביותר מ3 מסעדות שונות.
איך אני עושה את המשימה הזאת? קודם כל, יש הרבה דרכים לעשות את זה, אבל נגיד שאנחנו הולכים פה לטבלת ויזיט, ואנחנו בעצם שואלים שאלה על בסיס, שימו לב, המבקר. אני אומר, בואו נעשה group by לפי מבקר, ונבקש ב-having, ה-having בעצם עושה איזושהי בדיקה עבור הקבוצות שפיתחתי, אני בעצם עושה count distinct על מה שנקרא RID, v.RID, המספר מסעדה שלי. ואז בעצם מה שקורה זה, אני רוצה לכל קבוצה של נתונים של מספר מבקר, לספור כמה מספרי מסעדות שונים יש בקבוצה שלו. ברגע שאני אעשה את זה, אני בעצם מקבל את מספר המסעדות השונות שהוא ביקר בהן. המספר הזה אני רוצה שהוא יהיה גדול מ-3. אנשים, בעצם גדול שווה 3. שביקרו ביותר, יותר או פחות, מה רציתי לעשות? ביותר. אז בואו נעשה יותר גדול מ-3. יותר מ-3 מסעדות שונות. וכאן אני בעצם מקבל את המספר מבקר שלי. אין לי פה את המידע של השם שלו, אבל כן יש לי פה את המספר מבקר ואני יכול לראות מי ביקר ביותר מ-3 מסעדות, ככה אני רואה את שני המבקרים שלי במקרה שלנו, ועכשיו אני רוצה גם את השם שלו. עכשיו אם אני רוצה את השם שלו, אני יכול להוסיף פה ב-inner join לטבלת קריטיק, אפשר, אבל יש דרך מתוחכמת יותר, דרך שאני קורא לה lookup. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו בעצם יוצרים שאילתה פנימית בתוך הסלקט, כן, זה אפשרי, בתוך הסלקט, שהיא מטרתה זה לחפש לי מה השם של המבקר שלי בתוך טבלת קריטיק. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו הולכים לטבלת קריטיק, סלקט בינתיים כוכבית, from קריטיק, C, ושימו לב שאם אני אעשה את זה עכשיו כמו שזה עכשיו, אז אני אקבל את כל טבלת קריטיק, אני לא רוצה את כל הטבלה, אני רוצה ספציפית את השם של אותו קריטיק שאני מדבר עליו עכשיו. אז אני עושה פה מה שנקרא העברת פרמטר, אני מעביר את המידע של מספר המבקר מהשאילתה החיצונית לשאילתה הפנימית, ומסנן אותו באמצעות הנתון הרלוונטי לאותה הרשומה. לכן כאן אני רוצה להחזיר את השם של המבקר שלי, שזה שדה שנקרא CNAME. וכאן אני עושה as, אפשר לעשות פה as, CNAME פשוט, אפשר לתת פה איזה תיאור שבא לי. הנקודה היא שהדבר הזה, השאילתה הפנימית הזאת, בעצם תדע לקחת את המספר מבקר שלי מתוך השאילתה החיצונית, לסנן באמצעותו את הטבלת קריטיק. אני יודע שלאחר הסינון הזה אני אקבל שם ספציפי אחד, כי המפתח הראשי בטבלת קריטיק זה מספר מבקר, ולכן הלוקאפ הזה יביא לי בדיוק את מה שאני צריך, את השם של המבקר שלי. בואו נראה שזה עובד. ואנחנו מקבלים פה, שימו לב, עבור 1 ו-2 את השמות של המבקרים שלנו. אז זה בעצם טכניקה של שימוש בשאילתה פנימית, שנקראת לוקאפ, חיפוש ושליפה, ובמקרה הזה השתמשתי בדבר הזה כשבעצם הייתי בתוך הפקודה של הסלקט דווקא. אז זה עוד שימוש מגניב שאפשר לעשות בשאילתה פנימית. יש לנו עוד שימוש שאני רוצה לדבר עליו, כמובן שיש עוד מעבר לשלושה שאני מתאר לכם כאן, אבל אלה באמת הבסיסיים שממש חשוב להכיר. אז היה לנו בינתיים את הרשימה, אחרי זה דיברנו על הלוקאפ. הדבר הבא הוא חישוב. אוקיי? אני רוצה להראות לכם איך אפשר לעשות חישוב באמצעות שאילתה פנימית. עכשיו, את החישוב אפשר להשתמש בו באמת בכמה וריאציות. יש את החישוב שאני רוצה לעשות דווקא בסלקט, להציג בסלקט איזשהו חישוב. ויש חישוב שאני עושה ב-where דווקא. אני רוצה להביא איזושהי פיסת מידע שבוא נגיד תחושב לי ב-where על ידי שאילתה פנימית. זה גם כן משהו שיכול להיות. אז אני אבחר את אחד מהם. המשימה שלנו זה בעצם להגיד לכל מבקר, שזה מספר ושם, בכמה מסעדות הוא ביקר. בכמה מסעדות הוא ביקר, אני רוצה לדעת בדיוק בכמה מסעדות הוא ביקר שונות. כמה מסעדות שונות הוא ביקר. עכשיו זה מאוד מזכיר את מה שעשינו כאן, אבל אני רוצה לעשות את זה בדרך מתוחכמת קצת. אני הולך לטבלת קריטיק. אני הולך פה לטבלת קריטיק ואני אומר, פה יש לי בעצם את המבקרים שלי. ויש לי פה את המידע עבורם, שזה בעצם המספר והשם שלהם. אז אני יכול לעשות פה CID ו-CNAME, זה בעצם שתי פיסות המידע שיש לי עבור המבקרים שלי. אני רוצה להוסיף פה עוד משהו. בכמה מסעדות הם ביקרו. עכשיו אני יכול לעשות פה inner join ו-group by, אפשר לעשות את הדברים האלה ככה, אבל אני רוצה לעשות את זה בצורה טיפה יותר מתוחכמת. אז אני אעשה פה שאילתה פנימית בתוך הסלקט. ואני אומר, מטרת השאילתה הפנימית זה לחשב לי למבקר שלי בכמה מסעדות הוא ביקר. אז select, count, distinct, על RID. איפה המידע הזה נמצא? בתוך visit. איך אני מוודא שהחישוב הזה יבוצע ספציפית למבקר שלי? אני עושה מה שנקרא העברת פרמטר. אני עושה where v.cid שווה ל-c.cid. גם כאן אולי אני אדייק ואגיד
שזה c.cad. ברגע שיש כפילות של שדות בשאילתה מסוימת, זה יכול ליצור בעיה, כי הוא לא יודע על מה אני מדבר. אז פה אני אשים אולי v.rid, ובעצם מה שקורה כאן על ידי העברת פרמטר, לכל מספר מבקר, יבוצע החישוב הספציפי הזה של בכמה מסעדות הוא ביקר. ואני אעשה פה as count restaurant, ואני יכול להריץ את הדבר הזה ולקבל, שימו לב, לכל אחד מהמבקרים בכמה מסעדות הוא ביקר. שרדר ביקר ב4 מסעדות, לוקאץ' ביקר ב6 מסעדות, אסף גרנית ביקר ב2 מסעדות, ומיכל אנסקי מסתבר לא ביקרה באף מסעדה, ולכן יצא לה ספירה של 0. וזה בעצם השימוש הנוסף שיש לעשות השאילתה פנימית, חישוב בתוך שאילתה. את החישוב הזה אני יכולתי גם לבצע למטרת סינון, ואם זה היה באמת ככה, אז הייתי עושה את זה ב-where או ב-having, אבל כאן רציתי להראות לכם דווקא משהו טיפה יותר מגניב, שזה חישוב שאני דווקא מציג אותו ב-select, ובעצם אני מדלג על הפעולות היקרות מבחינת זמן פעולה של joining ו-group by, שזה, אם יש לנו מסע נתונים של מיליוני נתונים, אז זה, בוא נגיד, פעולות שהן קצת יקרות במונחי זמן. אז זה הכל לגבי השימושים של שאילתה פנימית ב-SQL.